קורן הוא מנהל מרכז אדלשטיין לחקר ממצאים עתיקים במחלקה להנדסה כימית בשנקר. אמת. שנקר זה המכללה לענפים שונים שקשורים בטקסטיל, באופנה, בעיצוב וכדומה. האמת כבר לא כל כך בטקסטיל, יותר בהנדסה ובעיצובים שונים. כן, אז הסוגיה שנידונה הרבה במקורות היא איך ייצרו את הכחול, או את התכלת ליתר דיוק, שבו עטו הכהנים בבית המקדש את עצמם, שממנו עשוי הפתיל, הטלית, הפסים של הטלית וכדומה. רק הכהן הראשי. מה אותו תכלת? מה? רק הכהן הגדול. הכהן הגדול, כן. הכהן הגדול. אז למה תכלת לא מצוי בטבע? אי אפשר לעשות אותו באפרות, כמו, אני יודע מה, אדום? קודם כל, התכלת המקראית, מה יהודה? התכלת המקראית הייתה לבגדי כהונה. כהן הגדול לבש מעיל שהיה כולו תכלת, כליל תכלת. בגלל זה, זה תכלת מכל הצבעי קדושה, דרך אגב. יש תכלת ארגמן ושני. תכלת היה הכי קדוש, קודם כל. גם פתיל תכלת, כמו שהזכרת. עכשיו, כדי לזהות... רגע, שני זה מתולעת משי וארגמן? שני זה תולעת שני, זה בעצם מחרקים, קנימות מגן. דרך אגב, תכלת ארגמן ושני, כולם לא קשרים. ולבשו אותם הכהנים... אי אפשר לאכול טלית, אסור לאכול טלית. נכון. ועכשיו, כדי לזהות שפריט הארכיאולוגי, בזה חקרתי, הוא באמת תכלת אמיתית, צריכים לדעת את ההרכב הכימי. אני כימאי במחלקה להנדסה הכימית בשנקר, וכדי לפנח את תעלומת התכלת, מהי תכלת, שכולנו חושבים שתכלת זה איזה סוג של כחול. כל הפרשנים, רוב הפרשנים, בוא נגיד את זה ככה. Right, זה כחול בהיר, הדגל של ישראל כמובן, זה כחול. בהיר זה בבוקר, כחול באמצע היום. יש מחלוקת באמת בין רש"י למשל. ואתה אומר שתכלת הוא לא כחול בכלל. לא אמרתי את זה, הוא גוון של כחול, אבל מה שחקרנו ומה שמצאנו, פריט ארכיאולוגי שנמצא במצדה וחפר יגאל ידין, זיכרונו לברכה, בתחילת שנות ה-60, לפני 50 שנה. פיסת בד, כן. נכון. מתקופת המרד הגדול, או המרד בר כוכבא? מרד הגדול. אבל לפני 2,000 שנה, אבל זה היה יכול להיות גם פריט טקסטילי של המלך הורדוס. זה היה קרוב לבית הכנסת שם במצדה, המפורסם הזה, והיה שם, מצאו המון מגילות שם, גם של ויקרא וכו'. והמקור של הצבע הזה הוא מחילזון. המקור הוא מחילזון מיוחד, ששמו בעברית ארגמון כהה קוצים, שיש לו פיגמנט שמפיקים אותו, והפיגמנט הזה הוא יותר כחול מארגמונים אחרים. איך מפיקים אותו? יפה. שברו את הקונכייה במקום מסוים, אולי ראיתם את זה על המסך, שוברים את הקונכייה במקום מסוים כדי לחשוף בלוטה מיוחדת. וידעו את זה מלפני 4,000 שנה, זה משהו כל כך מדהים שידעו את הטכנולוגיה הזאת של ארגמן ותכלת, שניהם מחלזונות, שעברו את הקונכייה, חשפו את הבלוטה, חתכו את הבלוטה, עכשיו הנוזל בתוך הבלוטה עובר כמה גלגולים פוטוכימיים, בלי להיכנס לכימיה, שהלבן הוא חסר צבע בתוך הבלוטה, אבל מיד הופך ברגע שהוא נחשף לאוויר, חמצן ואור, עובר לצהוב, צהוב הופך לירוק, ירוק לכחול, אחר כך צבע ארגמן. הפיניקים ידעו את זה מלפני 4,000 שנה. וכדי לחקור את זה... איזה כמות יש בחילזון שאתה יכול לצבוע בבדים? פנטסטיק, שאלה מצוינת. כדי לצבוע גלימה שלמה של מלך בארגמן מחלזונות, לפי החישובים המדעיים שעשינו, זקוקים ל... אתה מוכן? אני מוכן. 10,000 חלזונות. לגלימה שלמה של מלח. אז איפה, לאורך כל חופי הארץ יש 10,000 חלזונות? לא, אבל מה שידעו לעשות זה הם צבעו את הגיזות צמר. צבעו גיזות צמר. כן. יום השבוע הזה, בוא נצבע, בוא נאסוף, חבר'ה, עבדים, בוא נצבע פיסת גיזות צמר. אז זה לקח שנים אחדות עד... לא הייתי אומר שנים. יש לנו עוד מעט מאוד זמן. כן. החלזון הזה עדיין קיים בטבע? כן. אנחנו מוצאים אותו במקומות שונים לאורך חופי ים התיכון. ואתה ניסית לפוצץ אותו ולהוציא את הצבע? במו ידיי. אני עשיתי את זה, אוספים את זה במקומות מסוימים, אני לא מגלה איפה. אני רוצה שאנשים ירוצו ויאספו חלזונות בשביל עצמם. הפסים על החולצה שלך או בעניבה זה מן זה, לא התכלת. לא. לא? אז התכלת, מה התכלת? זה הפאנצ' ליין, התכלת זה כחול סגול, ולא כחול שאנחנו מכירים.
הגוון הוא יותר נוטה למה שנקרא באנגלית midnight blue. זה לא החולצה של פרופסור אמנוביץ'. הוא די קרוב, אני מודה לו שהוא לבש את החולצה הזאת עבורי, אבל זה יותר נוטה לסגול כחול. סגול, זהו הכחול. תסתכל באמצע הלילה בחצות, אתה רואה את השמיים? הם לא חושך. כחול, עמוק, סגול. זה צבע של התכלת. תודה רבה. תודה רבה, גבירותיי רבותיי, תודה שתפקדתם איתנו. אנחנו עוברים מיד לחדשות. ערב טוב לכם.